היי לכולם, עכשיו אני אסביר לכם על אתר עליבאבא. בעצם כל הכישורים המוסתרים שאני שולחת לכם בטלגרם ובוואטסאפ. לצורך העניין אני רוצה להזמין את הנעל הזאת, היא הנעל של אגה מאלפת. ככה, שימו לב, בכל צבע יש את הקוד שלה. בז' זה 2, שחור זה 3, קאמל זה 1 וכולי. אני רוצה להזמין את הצבע השחור, זוכרת שזה קוד 3. לוחצת על האתר, וזה צריך להעביר אותנו לעליבאבא. עברנו לאתר. שימו לב, אתם תראו דגם אחר. לא לדאוג, אתם תקבלו את הדגם שאני שלחתי לכם. לוחצים על יותר בצד שמאל למעלה. מעביר אותנו לפרטים. לוחצים על 3, על הקוד שסימנתי לכם. עוברים למידה שלנו, 37, אני לוחצת פלוס. ממשיכים, רואים שהכתובת שלנו זה IL, ישראל. לוחצים על להתחיל להזמין, למטה בצד שמאל. מתקדמים. עכשיו, שימו לב, עברנו לאמצעי תשלום. יש פה כל מיני אפשרויות, כרטיס אשראי, פייפל, אפל פיי וכו'. אני רוצה בכרטיס אשראי. לוחצת על כרטיס אשראי. נפתח לי חלון, ואני צריכה למלא. עושה שמור, ומתקדמת. לוחצת על להוסיף כתובת. בצד שמאל למטה. פותח לי חלון, אני צריכה למלא את הכל. עושה שמור, שומר לי, וסיימנו את ההזמנה. האתר מאובטח, קל לשימוש, קנייה מהנה.